עוד רעיון של קריקטור, היום אנחנו פוגשים כאן את רמי כהן מטיונוויקי, חברה שעושה בעצם את מה שאני רק שומע עליו ברעיונות שעוד מעט יהיה אוטוטו וכאלה, ויש להם כבר מוצר שבשקט בשקט בסודיות יש לו כבר היום 2 מיליון משתמשים, אמרתם? אנחנו בעצם פיתחנו מידיה פלייר או מיוזיק פלייר שהוא ה-next generation מבחינת מה שהוא נותן לקהל ולמשתמשים. מי שיכול לשאול למה מידיה פלייר כשיש את מייקרוסופט ויש את אפל שנמצאים על מאות מיליוני מחשבים או הנדסטס, והתשובה שלנו היא שבעצם אם מסתכלים אחורה על מידיה פלייר, שום דבר לא קרה ב-15 שנים האחרונות. לוחצים על שיר ומנגנים את השיר, וזה כל מה שמידיה פלייר נותן היום. החידוש הכי גדול זה שאפל עשו זו הוספת האלבום ארט שאפשר להזיז עם האצבע, אבל חוץ מזה בעצם שום דבר לא קרה. לעומת זאת, המכשירים הסלולריים השתנו בצורה משמעותית. הפלייר שלנו בראש וראשונה מאפשר בעצם ליוזר לשמוע את המוזיקה יחד עם המילים. כשהמילים מופיעות כמו כתוביות או סאבטייטלס יחד עם המוזיקה. את המילים האלה אפשר לתרגל בריל טיים ל-45 שפות שונות, זאת אומרת שיוזרים יכולים לשמוע שיר באנגלית, בסין, וגם להבין מה שמדברים. הפלייר הוא סושיאל מידיה פלייר, מה זאת אומרת? כיוון שאנחנו יודעים איפה היוזרים נמצאים, אנחנו מסוגלים גם במפה להראות להם למשל את השיר שהם שומעים, איפה אנשים אחרים בעולם שומעים את אותו שיר. ובקווטר הקרוב כבר נאפשר להם בעצם לתקשר אחד עם השני. ברגע שאתה נותן לאנשים להעלות בעצמם גרסאות של הליריקס, לתקן סינקינג, לתקן זה, יש לך תיאורטית סכנה של ספאמינג ודברים כאלה. אתה אומר שכבר יש לכם 1100, אמרת, מודרטורס? כן, התהליך של הוויקי הוא תהליך שמתבצע בשלבים, כמו בוויקיפדיה. יש תהליכים בהתחלה שהמידע הוא לא תמיד מדויק, יש עליו ויכוח, ולמעשה צריך איזה וויקי אדיטור שיהיה בעצם אחראי על כל שיר. במסגרת הצמיחה שלנו, סליחה? או לפי שפות וכאלה, כאילו הם תרגומים אז... אז במסגרת הצמיחה שלנו הצלחנו לשכנע קבוצה שהיום זה 1,100 איש, שהם בעצם הוגדרים כאדיטורים. להם רק יש את הזכות היום לעשות אדיטינג למילים לא נכונות או לתרגומים לא נכונים. ובנוסף יש להם את הזכות לעשות לוק לשיר. זאת אומרת, כשהם הגיעו למסקנה, שאדיטור הגיע למסקנה ששיר, המילים שלו הן מצוינות והסאבטייטלינג שלו מדויק, הוא יכול לבצע לוק, ומאותו רגע אי אפשר לשנות את השיר הזה, רק אנחנו מסוגלים לפתוח אותו מחדש. זאת אומרת, בן אדם רגיל מהיישוב שהוא לא מודרטור, מוריד את התוכן, מתחיל זה, הוא לא יכול לתקן בעצם את המילים עצמם, הוא לא יכול את הסינכרון. את הסינכרון הוא יכול לתקן? הוא יכול לתקן. ותרגום, אם אין בשפה שלו, הוא יכול להוסיף ידנית. כן. או לשפר לצורך העניין בעצם, זאת אומרת, הכל הולך כפידבק גם לגוגל טרנסלייט. כן. אנחנו 6 אנשים. 6 אנשים זה... מבוזרים בעולם. החברה נמצאת, אני מנהל את החברה, אבל אני היחידי שנמצא בישראל. יש לנו אנשים, שאר אנשים למעשה נמצאים בארצות הברית. אנחנו עובדים אבל אאוטסורסינג עם כל מי שאנחנו מוצאים שהוא הכי טוב בעולם. אז אנחנו סיימנו לפתח לכל הטלפונים שמשתמשים בווינדו מובייל, לפלטפורמה של J2ME שמסוגלת בעצם להיות על הרבה מאוד טלפונים יותר פשוטים בעולם, ואנחנו עובדים על ה-S60 סימביאן, דור 3 וגם דור 5. כרגע העולם עוד לא בנוי על
מוזיקה בענן לפי מנוי חודשי ודברים כאלה, זה כרגע בעצם מוגבל למה שהגיע אליך דרך Last.fm, או מצאת ביוטיוב, או שהבאת מהבית MP3. אמרת לי אבל שאתם, דרך אגב, זה לא מוגבל ל-MP3 שיש לי על המכשיר, שזה גיגה 2, 4, אתם מחברים עם משהו למאגר בבית. כן, אנחנו בעצם נאפשר לכל יוזר להתחבר דרך הענן ישר למחשב האישי שלו, ולשמוע מוזיקה ישירות, ואז בעצם הוא לא תלוי סטורג'. במקביל, מפותחים, הייתי אומר שהחיסרון בפתרון הזה זה שהמחשב צריך להיות פתוח כל הזמן כדי לאפשר את הסטרימינג. קיימים היום פתרונות שהולכים בעצם להוריד חלק מהצורך של בעצם להיות כל הזמן תלוי במחשב פתוח, שהם בעצם מדברים על מוזיקה בענן, אבל יש בהם אלמנטים של תשלום תמורת השירות, כי באמת בסוף הכל יהיה שירות אי שם בענן. בקרוב נוציא ערוץ של אומנים צעירים שאין להם את היכולות להגיע לאנשים אחרים, או את ערוצי הפצה, כמו הלייבלים הגדולים, ובעצם ניצור ערוץ שבו הם נתנו לנו את הזכויות להשמיע את המוזיקה שלהם, 600 אמנים, ודרך המערכת שלנו יכולו לקבל פידבק חזרה, דרך היוזרים, על האיכות של השיר, כמה זה מעניין, וכמובן שיר שיהיה מעניין, הוא יימדד, והם יוכלו לראות אם הוא יקודם.